מה המצב אנשים כנסת לדבר על הרבה? אנחנו הולכים לדבר על האפדייט הבא שעומד להגיע ל-GTA, האפדייט של הלוס סנטוס דרג וורס, החלק השני שהוא נקרא ה-Less Dose. עכשיו, רוקסטאר שחררו לנו טריילר מאוד מאוד קטן על האפדייט הבא שעומד לצאת. הוא עומד לצאת ב-16 במרץ 2023, אז תשמרו את התאריך הזה, כי אנחנו הולכים לעשות לייב מטורף בנוגע לתאריך הזה. לפני שנתחיל לדבר על כל העניינים וכל הפרטים, מי שלא יודע, יש כרגע בערוץ הגרלה על 100 שקלים בסטים. מי שלא נרשם, שילך להירשם, או מתי הגרלה נגמרת. ברגע שהסרטון של סיס גו יגיע ל-100 לייקים, ההגרלה תיסגר ואני אבחר זוכה או זוכה. אז שווה לכם להירשם, אם לא נרשמתם עד עכשיו. שימו לב גם שאנחנו עוד שנייה ב-3,000 סאבים, אז נשמח מי שלא רשום לערוץ שיעשה לייק, סאבסקרייב ואפעיל את הפעמון לעזור להתפתח ולערוץ ולגדול, וגם אם הוא נהנה מהתוכן שירשום לי בתגובות כאן למטה. אז אחרי שראיתם את הסרטון הבנתם שמדובר בטריילר מאוד מאוד קצר עם הרבה מאוד פרטים, אז בואו נעבור עליהם. על התחלה אנחנו יכולים לראות פריים שנראה כמו מעבדת סמים חדשה, או יריבה או חלק ממשימה כלשהי. אנחנו יכולים לראות בצד שמאל את האסיד עצמה בתוך בקבוק, ובצד ימין כל מיני כדורים ואבקות. יכול להיות שזה קישור לעסק של ה-MC שלנו, של האפדייט של הבייקרס, אני לא כל כך בטוח, אבל זה לא נראה בתוך האסיד לאב שלנו, כי בסופו של דבר זה בתוך בריקייט 6 על 6, וזה מאוד מאוד קטן, ולכן אני חושב שזה או שדרוג שאנחנו יכולים לעשות לאסיד לאב, או שזה חלק ממשימה. אחרי זה יש לנו כאן תחפושת ליצן, חליפה מאוד מעניינת, שאני די בטוח שאין אותה במשחק, אבל יכול להיות שהיא תגיע במהלך השבוע, ב-16 במרץ, אז צריך לזכור את זה. בפריים הבא אנחנו יכולים לראות חטיפה של אחד מחברי הצוות של דקס. אני לא בטוח מה קורה כאן בסיטואציה הזאת, אנחנו יכולים לראות שלט בצד ימין, authorized personnel only, ובצד שמאל סוג של מחלה לחץ, יכול להיות של חלק מהאסיד. בצד ימין אנחנו יכולים לראות בפריים בצבע אדום, ברקע אדום מוסתר חלק מפרודקטס. אני לא כל כך בטוח, כנראה זה מאשר את התיאוריה של הרחבה של האסיד לאב, או קישור כלשהו לשאר העסקים שלנו, של הוויפנס, של הבייקרס DLC. אז בפריים הבא אנחנו יכולים לראות את הרכב שעומד להגיע אלינו, The Ocelot Virtude, שזה רכב שהוא חשמלי לגמרי, אין לו אקזוז, כמו שאתם יכולים לראות. אגב, פרט מאוד מאוד מעניין, תסתכלו על הליברי שיש לבריקט של שיש כאן בטריילר, זה אותו ליברי שיש לי, אז אני מאוד מאוד מתרגש על זה, אני יודע שזה פרט מאוד קטן, אבל אני מאוד מאוד, מאוד מאוד אוהב את הצבע. אנחנו יכולים לראות את הצורה, את הסגנון, זה נראה כמו סופרקאר מגניבה כזאת, חשמלית, עם ליברי מאוד מאוד מעניין. אני מאוד מתרגש לקבל את הרכב הזה, אני מאמין שהפרייס ריינג' שלו יהיה בין ה-2 מיליון ל-3 מיליון, זה כנראה יהיה אחד מהרכבים הכי מהירים במשחק, במיוחד אם הוא חשמלי, אנחנו כבר יודעים שהרכבים חשמליים במשחק הם מאוד מאוד מהירים. הלאה, אנחנו יכולים לראות חלק מהפרודקשן שלנו, חלק מהפרודקטס, אנחנו יכולים לראות מזוודות שכנראה יש בהם כסף, כל מיני מטריאלס של סמים, יכול להיות חלק מהאסיד לאב. בהמשך אנחנו יכולים לראות צ'יזבורגר מעופף, כנראה זה חלק ממשימה ענקית של טריפ חדש, כמו שהיה לנו בטריפ הקודם, שאגב, אם לא ראיתם אותי משחק את זה, אתם יכולים להיכנס לסרטון הקודם שלנו בערוץ, ולהסתכל. אני אישית מאוד נהניתי מהמשימה הקודמת של הטריפ, זה מטמטם לך את החושים, אתה לא בהכרח יודע מה לעשות, מה לא לעשות, פתאום עפות עליך רכבות, ומסעיות עפות עליך, ואתה צריך לרדוף אחרי ארנב עם רובה מ-1907, מהמנדט או משהו, אז אני מאוד מאוד, מאוד מתרגש לקראת משימה כזו חדשה. בהמשך אנחנו יכולים לראות עוד רכב שאמור להגיע אלינו, הצד שמאל בצבע כתום, קוראים לרכב הזה קרין אור. הקרין הזה זה סוג של חצי טנדר עם בגז פתוח, אולי אפשר יהיה להמיס עליו דברים. בכללי הוא נראה שיש עליו הרבה קוסטומיזיישנס, אז זה אחד מהדברים שאנחנו מאוד מאוד אוהבים. אוקיי, הפריים הזה הוא מאוד מעניין, למה הוא מאוד מעניין? משולב כאן סוג של פיד מהגן ראנינג DLC, כל ההתפתחות של העסק של הבונקר, של איסוף תחמושת, ייצור נשקים, שדרוג נשקים למק 2. אני לא כל כך בטוח איך זה מתקשר ל-DLC החדש. יכול להיות שזה מאשר את התיאוריה של שילוב בין הביזנסים באמצעות האסיד לאב, שזה יכול להיות מטורף, ואני מאוד מקווה שרוקסטאר יעשו את זה, כי יש המון המון ביזנסים כרגע במשחק, יש גם את הגן ראנינג, גם את הסמגלרס, גם את הבייקרס, יש המון המון אפשרויות להתפתח במשחק. כרגע למי שיש נגיד את כל ה-DLC'ים כמוני, אז הוא די עבוד כל שנייה לרוץ לשם, לרוץ לשם, לעשות את המשימה הזו, לעשות את המשימה הזו. יכול להיות שהאסיד לאב בעצם מקווץ לנו הכל למקום אחד, לפלטפורמה אחת, שנוכל לעשות את הכל ביחד. אוקיי, הפריים הבא הוא מטורף. למה הוא מטורף? מי שלא מזהה את הבן אדם הזה, ואני בטוח שאתם מזהים את הבן אדם הזה, אמנם אתם לא יודעים את השם שלו, קוראים לו דוקטור פרינדלנדר, שהוא בעצם היה הפסיכולוג של מייקל בסטורי מוד.
אנחנו יודעים שהבן אדם הזה הוא חצי פסיכופת, חצי גאון מרושע. איך הוא ישתלב ב-DLC הזה, אני בכלל לא יודע, אבל נראה כאילו הוא עומד להיות דמות מאוד ראשית ב-DLC הזה. נראה כאילו הוא עומד להיות מה שנקרא ביג פלייר ב-DLC. יש לו שתי שומרי ראש, אחד מחזיק סוג של מזוודה או שקית יפה. והפריים האחרון שלנו אנחנו רואים בעצם את המטוס הכי גדול במשחק. עכשיו השאלה האמיתית, האם זה סתם משימה, או שבעצם יוסיפו את המטוס הזה חזרה למשחק? 99% אני בטוח שהוא לא יחזור למשחק מבחינת אפשרות לרכוש אותו, או לשים אותו במוסך שלנו אפילו. אבל כנראה זה חלק ממשימה שאנחנו אומרים להשתלט עליו ולקחת כל מה שיש בו. אז זהו חברים, כמו שאתם רואים, ה-DLC שעומד להגיע הוא DLC מפוצץ, ענק, המון תוכן חזרה, המון אפשרויות לקשר בין תוכן מעדכונים אחרים. העדכון עומד לצאת ב-16 במרץ 2023, תשמרו את התאריך הזה, כי בתאריך הזה, ברגע שהוא יצא, אני עומד לעשות לייב מטורף. באפדייט הזה אני עומד לקנות כמעט את כל הדברים שעומדים לצאת. שוב אני מזכיר על ההגרלה שיש לנו כאן בערוץ על 100 שקלים בסטים. אם אתם לא בטוחים איך להירשם להגרלה, תיכנסו לסרטון בדסקריפשן, הוא מסביר שם את הכל. ואנחנו נתראה בסרטון הבא שלי. יאללה ביי.